חברים, אני ג'ל מלול בכושר וואו יו באדי, והיום אנחנו ממשיכים בסדרת האימונים קצרים, אפקטיביים וקיצים, שאתם יכולים לקחת אתכם גם לחדר המלון בחופשה, ולהישאר בכושר גם בחופשה שאתם לא במסגרת של הבית, לא במסגרת של האימונים, אלא פשוט לעשות אותם 10 דקות לפני שאתם יורדים לארוחת בוקר, או מתי שיש לכם זמן, וככה תשמרו על הגזרה. קצת ומדליקה גם שאתם בחופש, שזה מאוד חשוב. וכל התרגילים האלה הם עם משקל גוף בלבד, בלי ציוד, אנחנו לא סוחבים ציוד במזוודות. כמובן שהאימון הזה הוא מצוין גם לכל ימות השבוע, גם שאנחנו לא בחופשה, אלא רק רוצים להיות בחופשה. אז אני אראה לכם את כל הגרסאות למתחילים, למי שקשה, בגרסאות הרגילות, ואנחנו יצא לדרך. עוד דבר שרציתי לומר לגבי החופשה, אני תמיד משתדלת להיות כמה שיותר פעילה, ללכת כמה שיותר ברגל. אם אתם נוסעים לעיר או אפילו לנוף, יש תמיד יש אפשרות לשכור אופניים ולעשות רכיבות וטיולי אופניים בעיר או באי או בכל מקום שאתם נמצאים, וזה עוד משהו לשמור על אורח חיים פעיל. מבחינת התזונה, אני תמיד אוהבת לאכול בריא גם כשאני בחופשה, כמובן שאני לא מונעת מעצמי את הדברים. הפינוקים הגסטרונומיים המקומיים וכל הדברים שפשוט בא לנו לטעום שאנחנו בחופש. אז מהבחינה הזאת, כמובן שאנחנו נרשה לעצמנו יותר, אבל יחד עם זו בואו נשמור על המסגרת של תזונה בריאה, מסודרת, נצרוך יותר ירקות, ונאכל רק את הדברים שבאמת בא לנו ודברים שווים. אוקיי, אז בואו נחזור לאימונים שלנו ונתחיל להתאמן. אגב, באימון של היום אנחנו נתרכז בעבודה חזקה בכל הגוף, שזה גם בטן, גם רגליים, גם פלג גוף עליון. אנחנו מתקתקים את האימון הזה תוך 10 דקות ואנחנו בחוץ. הרגיל הראשון זה מאונטן קלימבר, שאנחנו הולכים לעשות בשלושה מצבים. המצב ישר, אנחנו עומדים בפלנק, ומחליפים רגליים ומביאים ברכיים לחזה עם נשיפה. תשמרו על הבטן ישר, גב לא עגול. אוקיי, גב מהודק. אנחנו עושים את הכל מתחת, מעל המזרון. אנחנו עושים פה 10, לאחר מכן אנחנו עוברים או בעברת הרגליים או בקפיצה, למי שיכול. בקפיצה פשוט תשמרו את שני הישבנים מהודקים, ירכיים אדוקות. תעשו את הקפיצה מהמותניים, כמו מטוטלת. ומפה אנחנו ממשיכים עם המאונטן קלימבר. לאחר מכן אנחנו חוזרים בחזרה למרכז, ממשיכים, ובסוף לצד הנוסף של המזרון. אנחנו נעשה את זה פעמיים, 10 מאונטן קלימברס בכל מצב. אז בואו נתחיל. נמקם את הידיים, נרחיק את הכתפיים מהאוזניים, וקודם כל נרגיש את הפלנק. מפה אנחנו נתגייס ונתחיל. 1, 2, נשיפה, 3, 4, תרגישו עבודה בבטן, ירכיים וקפיצת מטוטלת. תאספו ירכיים, תמשיכו. 1, 2, 3, 4, ידיים תומכות, 5, 6, 7, 8, 9, 10, וחזרה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, לאסוף ירכיים וקפיצה. צד שני עוד 10. 1, 2, לאסוף את הבטן. 4, 5, 6, לא לקרוס לעל כתפיים, כתפיים חזקות. שוב פנימה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, עוד טיפה. 7, 8, 9 ו-10. אני רואה שכבר מחזקת בטן, שיש לנו להקימים, טיפה לנקח, ואנחנו ממשיכים לתרגיל הבא. בתרגיל הבא אנחנו ממשיכים לעלות דופק. אנחנו עושים 4 קפיצות עם ברכיים גבוהות לחזה בצורה כזו. 1, 2, 3, 4. בזמן הזה תשמרו על הגב ישר בבטן מהודקת. זה מה שאתם קופצים
לא לכפוף את הגב, תהיו ישרים, תיישרו ותדביקו את הבטן. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. עכשיו אנחנו צועדים קדימה ללנג' עם כניסת הידיים קדימה, כמו ג'יימס בונד. התרגיל הזה נקרא ג'יימס בונד לנג'. מפה, גב ישר, בטן אסופה, מהמותן, אני עושה רוטציה. עם נשיפה. אני ארגיש את זה פה, אני עושה את זה ממש מכאן. זאת אומרת, לא רק מהידיים, אלא מפה כל הגוף מסתובב. וחוזרת. תעזרו לעצמכם עם התנופה של הרגל הקדמית והאחורית, זאת אומרת, תאספו, והידיים, תחזרו עם גב ישר. וכמובן הצד שני. 90 מעלות בברכיים, גב ישר, הכניסה של הידיים עוברת להתייצב. תאספו את הבטן וסובבו את הגוף. ושוב, תפעיל את שני הרגליים, את הירכיים, ובתנופה תחזרו אחורה. ואנחנו ממשיכים. אנחנו עושים את זה, את הקומבינציה הזאת, 10 פעמים. כן, 10 פעמים. מישהו שעייף, באמצע ללחוץ פוס ולנוח. אוקיי, אחד. ומי שקשה לו עם הקפיצות, אתם יכולים פשוט להרים ברכיים גבוה. אוקיי, נראה לי סיימנו עם ההסברים, אפשר עוד לצאת. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. סיבוב לדק, לחזור עם התנופה. עוד אחד, ירחיים 90 מעלות, לדק, סיבוב וחזור. שתיים, אחד, שתיים, שלוש, ארבע. שמור על הבטן אסופה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. סיבוב, חזרה, גב ישר, להדק את הבטן מיד, שלוש, ארבע, ארבע. חמש. שש. פשוט שיווי משקל שאתם צועדים קדימה, ישר תעתקו את כף הרגל על הקרקע ותאספו ירכיים. אנחנו סובבים לאמצע. שש. סיבוב בדוק. להתעדק. שבע. נשיפה. שמונה. שמרות גב ישר בקפיצה. לאסוף ירחיים. ללחוץ את האחת כנגד השנייה. לאסוף בטן לפני הסיבוב. תשע, ואחרון, יופי, סיימנו את הרגיל הזה, אנחנו ממשיכים עכשיו שוב לעבודה למתניים ולהפעיל גם פלג גוף עליון, לעשות סייד פינגר פוש-אפס. מה אנחנו עושים פה? בסייד פינגר פוש-אפס, שאנחנו נעשה אותם 12, אנחנו מניחים קודם כל את הידיים, שהידיים שהאצבעות קצת מופנות פנימה. מתיישבים לפלנק, וכמו שעשינו בתרגיל הראשון במאונטן קלימבר אלכסוני, אנחנו מביאים את הרגליים מהרגליים הצידה. אוקיי? כל הקפיצה אני אוספת את הירכיים חזק אחד לשנייה, וכמו מטטלת מפעילה את אשרי המתניים, אשרי הבטן, כדי להעביר את הגוף התחתון הצידה. אם קשה לכם עדיין, פשוט תאספו את הבטן, תעתקו את הירכיים כנחו בפלנק, ותצעדו שני רגליים הצידה, עד שאתם מקסימום הצידה. מפה אנחנו עושים פוש-אפ,
תאשר את הידיים למישהו שקשה. תוריד הברכיים ואז תיישרו, וקפיצה לצד השני של המזרון. שתיים. אוקיי, חברים, אנחנו מוכנים ל-12 חזרות. אנחנו מתחילים עם הבעונות, לקפות הידיים טיפה פנימה, מתיישרים לפלנק, אוספים, קופצים מטוטלת מהמתניים. פושאפ, נשיפה. כמו קפיצה, תאספו את הלחיים חזק ותקפצו לצד שני, שתיים. עוד איסוף חזק, תתגייסו עם נשיפה. שלוש. ארבע. מעולה, להדק קודם כל. שהבטן, הגב התחתון לא ישקע למטה. חמש. יפה. שש. שבע. שמונה. אם קשה לקפוץ פשוט צעד. תשע. עשר. עוד פעמיים. אחד. נאסוף ידכם למותניים קפיצה. שתיים. זה רגיל לא קל. ובאמת לי קשה. פשוט תנסו לעשות את הגרסה הטובה ביותר שאתם מסוגלים. אני מבטיחה לכם שפעם הבאה שתנסו לעשות את התרגיל, לחזור לאמון הזה, יהיה לך לתמוע הרבה יותר קל. ואנחנו הגענו לתרגיל האחרון באמון הזה. אנחנו עומדים במנח קרב. זה אומר שאנחנו נשענים על הזרועות, שאנחנו לא כופפים את הגב, הגב פתוח, גב ישר, חזה פתוח. תעבירו קצת את השיווי משקל על היד, שתישאר על הקרקע ותפעילו את הירך, שתישאר במגע במזרון, ותעזרו עם הירכיים. כלומר, הנקודות במגע, התמיכה, זה כף הרגל והיד. תפעילו אותם, תפרסו את הבסיס התמיכה שלכם, כדי לא לקרוס ולבצע את העבודה. בצורה מדויקת, הבטן נוספת והמה שעובד פה חזק מאוד זה הלחסנים. אנחנו עושים פה 15 עברות כאלה, אז שוב אנחנו מתכוננים, דיים אחורה, תפתחו את הכתפיים, תפתחו את החזה. עכשיו, דיפ קטן, אם קשה לכם לעשות דיפ, פשוט תעבדו, תעשו מה שאתם יכולים, זרועות ישרות. אוקיי, כיפוף קל, לאסוף, הופ, שתיים, מעולה. בעצם כל הזמן אסופה ירחיים הכל אסוף, גב ישר, ארבע, נשיפה, שש, שבע, שמונה, פה יש עבודה ביד אחורית, שריר הבטן, בירחיים כל פעם עם סירוגין של הרגל שנשארת על הקרקע, תשע, עשר, עוד חמש, אחת, שתיים, שלוש, מעולה, ארבע, ואחרון, אופ, חמש, יופי. אוקיי, אנחנו סיימנו את הסיבוב הראשון, בואו נשתה קצת מים ונמשיך. מאונטן קרימבר. אנחנו מתחילים מהאמצע של המזרון, ידיים חזקות, כתפיים אחורה, מתיישרים לפלנק, בטן אסופה, מאונטן קרימבר. אחת, שתיים, שלוש, עבודה בבטן ובידיים. שבע, שמונה, תשע ועשר. קפיצה מהמותניים כמו מטוטלת, ממשיכים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע ועשר. חזרה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אם קשה לידיים לעמוד כאן, פשוט תעשו אגרופים כמו שעשיתי עכשיו. החלפתי, תשע, עשר. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. שבוע על הבטן בפנים. תשע, עשר. ועוד פעם אחרונה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. שבע, שמונה, תשע ועשר. אנחנו ממשיכים לארבע,
ברכיים לחזה וג'יימס בונד, לנג' אחת, שתיים, שלוש, ארבע, גב ישר, ניסת הידיים, סיבוב חזרה לידי קרחיים, כל הגוף חזק, שתיים שמרו על הגב ישר ארבע לידי קרחיים, לידי בטן לפני הסיבוב תרגישו אותו עבודה במתניים, הריחיים שורפות ארבע סיבוב חזק אל תחסיכו בכוח תעתקו את כל הגוף מבפנים חמש גב ארוך בטן סופה שש פשוט לנשוף שבע שמונה ובסוף תשע ועץ האחרון מפוש פשאפ, 12 עובדים ממש חזק במותניים כל האימון קצר ומפעיל את כל הגוף בצורה בלתי רגילה אוקיי, זוכרים? ידיים טיפה פנימה של המנוח להסתובב מתחילים בנגודת מצב פלנק מרגישים היטב את הפלנק מתעדקים קפיצה, פושאפ בטן אסופה לאסוף מותניים להעביר לצד שני, שתיים, להדק ירחיים, מטוטלת מהמותן, שלוש, ארבע, קשה כופפו ברכיים, חמש, קשה תעבור רגליים כמו קסקל, שש, עוד שש חזרות, שבע, שמונה, תשע, לאסוף ירחיים חזק עשר עוד פעמיים אחד ושתיים ואחרון לגעת בבעונות יד ברגל הנגדית להתמקם, לפתוח את הכתפיים, גב ישר, להעלות את האגן, להכין את הגוף להעברת משקל מצד לצד. אוקיי, דיפ, לכפוף, ליישר את היכולת, לגעת בביונות, נשיפה. שתיים, מעולה, התנועה היא כלפי מעלה. שלוש, אני תמיד מסתכלת רק על הבוער לאן שאני רוצה להגיע. מבט מכוון אותי ולוקח אותי לשם. חמש, זה אומר לא להסתכל לרצפה. שש, שבע. עכשיו תאספו עוד את הבטן בזמן של הדיפ של הכיפוף מרפקים. תשע, ועשר, שלוש, חמש. עכשיו תתפקסו עם קשה. אחד, או תעשו מנוחה קצרה. שלוש, עוד שתי חזרות, אנחנו סיימנו, אין מה לנוח. ארבע, פשוט תנו פוש, חזרה האחרונה. זה היה טוב. אם יש לכם עוד כוחות כרגיל לעשות, סיבוב אתם מוזמנים. ותכנסו לדף הפייסבוק שלי. אתם מוזמנים לכתוב לי, להגיב, לשאול שאלות, להציע רעיונות, הצעות. כל דבר, חברים, אני איתכם, אני אוהבת להקשיב לכם ואתם נותנים לי המון השראה להמשך האימונים איתכם, אז כנסו לדף הפייסבוק שלי, מי שעדיין לא מכיר זה וואו יור באדי בפייסבוק, בלוג הכושר של ג'יימי בגוגל אנחנו נתראה שמה אם יש לכם שאלות בתזונה
יש לי המון המון תמונות עם אוכל שאתם יכולים לאכול, אוכל טעים, בריא ומצוין לגזרה וגם לירידה במשקל. כל זה בבלוג שלי ובפייסבוק, עם המון המון מתכונים. אז אנחנו נתראה שם, שמחתי להתאמן אתכם היום, ואנחנו נתראה ביום הבא. ביי!